קישורי סייטלינק הם קיצורי דרך אל דפים ספציפיים באתר שלך המופיעים מתחת לטקסט של המודעות שלך. השתמש בקישורי סייטלינק כדי לעזור ללקוחות לקבל את מה שהם מחפשים באתר שלך בלחיצה אחת. לדוגמה, אם היית בעל חנות נעליים שרוצה להגדיל את המחירות, היית יכול לכלול קישורי סייטלינק אל דפי מפתח כגון חדשים בחנות ובמבצע עכשיו. בסרטון זה נראה לך כיצד להגדיר קישורי סייטלינק עבור המודעות באחד ממסעות הפרסום שלך. בחשבון שלך, בחר מסע פרסום, לחץ על הכרטיסייה תוספי מודעות, בחר תוספות גוגל סייטלינקס מהתפריט הנפתח הצג. לחץ על הלחצן פלוס תוסף ולאחר מכן על פלוס סייטלינק חדש. מלא את הטקסט של הקישור ואת כתובתו. יהיה עליך להוסיף לפחות שני קישורי סייטלינק כדי שיופיעו בחיפוש גוגל למחשבים שולחניים. לחץ על שמור. לחץ שוב על שמור. כעת, לאחר שלמדת כיצד להוסיף קישורי סייטלינק למסע הפרסום שלך, היכנס לחשבון האדוורדס שלך. למידע נוסף בנושא קישורי סייטלינק ותכונות נוספות של אדוורדס, בקר במרכז העזרה של אדוורדס.